בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו כאן בשיעור נוסף, שיעור נחמד, שהיום אנחנו נתעסק קצת בענייני חינוך ילדים. חינוך ילדים זה אחד מהדברים הנפלאים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות להיות זכאים בו. חינוך ילדים, הקדוש ברוך הוא בא ונתן לנו את הזכות שאנחנו כביכול הולכים ונהיים אחראים על חיים של מישהו, וזה דבר נפלא מאוד, שאתה יש לך בעצם זכות להיות ולעצב חיים של מישהו, והנקודה הזאת, את זה אני רוצה לבוא ולדבר, שאת הנושא הזה של חינוך ילדים, ילד חרדי וילד חילוני. ילד חרדי וילד חילוני, זה שתי ילדים. שתיהם בדרך כלל, כפי הנראה, נולדו, ובדרך כלל, באופן טהור, אלא אם כן היה משהו חריג. והילד החרדי והילד החילוני, אנחנו רואים שיש קצת הבדל ביניהם. אנחנו רואים שיש קצת הבדל בגישה, בחינוך, ברוח הטהרה, בתמימות האופיינית שמאפיינת יותר את הילד החרדי, מול הפחות תמימות, כמו שאומרים. אצל הילד החילוני, אני לא עושה הכללות ואומר שכולם ככה, אני מדבר על הרוב, הרוב. והילד החרדי והילד החילוני לפעמים נמצאים במצב כזה שנפגשים זה עם זה. ואז אתה רואה בן אדם שעולם הערכים שלו, זה עולם ששם האלו שהוא מעריץ אותם, זה רבי עקיבא, זה רבי שמעון בר יוחאי, זה אנשים שמחזון איש, הרב עובדיה יוסף, אלו אנשים שכל החיים שלהם ישבו לומדו תורה, אלו אנשים שכל החיים שלהם באו והתמקדו בעשייה רוחנית, בעשייה תורנית, ולהיטיב לאחרים, ומנגד אתה רואה שהשני, זה הילד החילוני, עולם המושגים שלו פתוח מאוד, הוא מכיר את כל המי ומי, מכיר את כל השחקני כדורגל, כל השחקני רדיו, חריף ובקי ומשנתו זך ונקי, בכל השטויות, בכל התוכנות, בכל התוכניות ילדים, באינטרנט ובפייסבוק, וכבר יש לו פייסבוק, וכבר יש לו חברה, ילד בגיל 12, וכן הלאה וכן הלאה. זה בעצם מביא אותו לעולם מושגים פתוח מאוד, והיום לצערנו, ילד בן 12, כשיש לו טלפון לא כשר, אייפון, פייסבוק, אינסטגרם, כל הדברים הללו, ילד בן 12 יכול לדעת מה שפעם בגיל 40 בן אדם לא היה יודע. בן אדם מבוגר בגיל 40. ומנגד, הילד החרדי יותר שמור. הילד החרדי יותר שמור, גם בגלל הסיבה שיש כאלה אנשים שקוראים לה הגטו החרדי. שומרים ובאמת, עדיף לחיות בגטו חרדי מאשר בעיר בתור חילוני. כי כשאתה סוגר על הילד, אתה שומר אותו, אתה חושף אותו לכמה שפחות סכנות. כמובן שיש כאלה שאחר כך מתפרצים, ולכן צריך שהחינוך הוא יהיה מבוקר, שהחינוך הוא יהיה בצורה מבוקרת, בצורה ראויה, מה לפתוח את הילד, מה לא לפתוח את הילד, מה לבוא ולהאיר את העיניים של הילד, ללמד אותו את הסכנות. ואני אספר לכם סיפור שקרה ממש עכשיו, לפני כשעה. אני יוצא להתפלל לתפילת ערבית, ופתאום אני רואה אח משחק עם אחותו, חרדים, דתיים, משחקים. והאח הזה, אחותו שקצת יותר גדולה ממנו, באה ותפסה אותו ככה עם הידיים מאחורי הגב, בתור משחק, והוא קורא לחבר שלו, בוא תעזור לי, בוא תעזור לי. והחבר הזה אומר לו, וואי, אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך, כיוון שאני בגיל חינוך, ואני לא יכול לגעת באחותך. זה ילד שאמר את זה, ילד בן 9-10, הוא כבר מבין קודם כל שהוא בגיל חינוך, תשאל ילד חילוני, מה זה גיל חינוך? הוא יודע אולי מה זה חוק חינוך, אבל מה זה גיל חינוך הוא פחות יודע. נקודה שנייה, הוא יודע שמגיל חינוך צריך לשמור מצוות, ונקודה שלישית, הוא יודע שמגיל חינוך כבר לא נוגעים בבנות. הפרדי המין, בין אחד לשני, זה דבר מבורך. בצערנו, היום הרבה אנשים עושים, חושבים שכל דבר, הדתה, השמדתה, שלא רוצים להפריד בין המינים, בנים עם בנות, ולצערנו, מי סובל מזה? הבנות סובלות מזה. כי לא מרסנים את הבנים לשלוט על היצר שלהם, אלא אומרים להם, תתייחס לבת כמו שאתה מתייחס לבן. וזה אין כזה דבר. המין האנושי, הקדוש ברוך הוא טבע בטבע האנושי, שבן יימשך לבת. אז אם אתה בא ואתה עושה פתיחות נוראה כזאת, אתה מזיק לבנות בצורה בלתי ניתנת לשינוי.
אתה בא ואתה גורם, והופך את האדם, הילד יותר נכון, הילד, הבחור, הנער, המתבגר, למין חיה אנושית מלאה ומפוצצת בהורמונים, שמסביבו הוא מוקף, מוקף בלי סוף בבנות, כי אתה לא מפריד, כי אתה לא שומר, ואתה לא מדריך אותו איך לבסט ואיך לשלוט ביצר הרע ובכל הדברים הללו, ופתאום מגלים, רגע, איך יכול להיות? בני 16 אונסים, איך יכול להיות שמה, מה, היא חבר וחברה בגיל 12, 13, בנות שהשם ירחם כבר, לצערנו מתעסקות עם בנים וכל המובנים כבר בגיל 12. איך זה קורה? פשוט. כשמחנכים לפתיחות נוראה, אז הכל נכנס. כשאתה פותח את החלון, בקיץ כל היתושים, כל הזבובים, כל הפרושים, הדבורים, מקקים, כל מה שיש בחוץ ייכנס אליך הביתה. אי אפשר להגיד, לא אדוני, אתה לא תיכנס, אתה מקק, אתה אדון מקק, אתה לא תיכנס, את גברת דבורה, את לא תיכנסי. חלון פתוח, נכנסים. ככה זה גם הדבר הזה, וזה גם הנקודה הזאת. שאתה לא יכול לבוא ולהגיד, אלו, סטופ. פה את זה תכניס, את זה אל תכניס. לכן במפגש הזה של הילד החרדי עם הילד החילוני, אנחנו רואים תהום פעורה, שהוא, הראש שלו בשחקנים, שחקני כדורגל, והוא מעריץ אותם, והוא מכבד אותם, את השחקני כדורגל האלה, שהרבה פעמים השחקני כדורגל האלה הם לא אנשים ישרים, הם לא אנשים אגונים. שוב פעם, אני לא עושה הכללות. אני לא מדבר על כולם, אבל יש כאלה, לא מלמדים אותם לשלוט בכעסים, לשלוט בעצבים, ואנחנו, אתה יכול לראות במשחק מה קרה כשלדעתו הוציאו לו כרטיס אדום, ולא הגיע לו הכרטיס האדום. כמה כללות, ופתאום אתה שומע איך הוא מקלל את האבא ואת האמא, ואת ה-MMM אמא של השופט עד סוף כל הדורות, ובכל מיני כינויים, ושהשם ירחם, או לפעמים אפילו מרמים ידיים, כי התפקיד שלהם שם בעולם החילוני להגדיל ולהאדיר את הגוף. זאת אומרת, לא לבוא ולהאדיר את הנשמה, לא לבוא ולהאדיר את הרוחניות, אלא להגדיל ולהאדיר את הגוף. אז כשמגדילים ומאדירים את הגוף, כשמישהו פוגע לך בגוף, אז זאת אומרת, אתה פגעת לי בעיקר החיים. אתה באת וגרמת לי שמשהו שאני הכי הרבה מפתח, משקיע, מתאמץ, אתה באת ופגעת לי. אותו דבר כשמגדילים ומאדירים את הכסף. מישהו בא, מנסה לגנוב אותך, מנסה לעקוץ אותך, מנסה לעשות לך משהו, אז אתה באת ובעצם נגעת לי בנקודה הכי רגישה, כי זה החיים שלי. אותו דבר אם מגדילים ומאדירים את הכבוד, את האגו. אתה שומע איך אבא מתגאה בבן שלו. זה הבן שלי, אתה יודע, הוא, מישהו רק יזרוק לו מילה במקום, יוריד לו סתירה במקום. זה מה שאתה מתגאה, שהבן שלך יכול להוריד סתירה במקום למישהו. זה מה שאתה מתגאה, שהבן שלך הוא עבריין, שהבן שלך הוא עבדאי, אי אפשר לדבר איתו. או שאבא מתגאה, שהבן שלי כמה הולך לו עם בנות. מה אתה, שהוא רואה זונות? זה מה שאתה, מתפאר בבן שלך. אבל לצערנו, אנשים לא מבינים את הנקודה הזאת, לא מבינים את הנקודה הנפלאה הזאת של לשמור על הילדים התיאורים. ובאמת, יש אחד מהכתבים שהוא חילוני. חילוני. למרות שהוא חילוני, ולמרות שהוא לא כל כך, מי יודע מה, שומר תורה ומצוות, בלשון המעטה, אבל הוא פעם אחת נפגש עם ילד חילוני. עם ילד חרדי, סליחה. הלך והגיע לילד, הגיע למשפחה חרדית, יש את הסרטון הזה ביוטיוב, והילד הזה בא והתחיל לדבר עם אותו כתב על החיים, על עולם הבא, על כל דבר אחר. והוא היה עמום, הוא היה עמום. מה זאת אומרת? איך אתה מאמין? במה אתה מאמין? הוא היה עמום, הוא התפעל מסוג החינוך, הוא התפעל מסוג האכפתיות, מסוג החיים, ורואים את זה, רואים את זה. הכתב הזה הוא ירון לונדון. אפשר לכתוב ירון לונדון במפגש עם ילד חרדי, ותראו את זה. זאת אומרת, גם הוא, שהוא כאילו שיא החילוניות, ושיא האמרציות, בוא נקרא לזה ככה, בכל נושא של דת ותורה ומצוות, ושהשם יחזיר אותו בתשובה. אבל מה לעשות?
וכשהוא בא ונפגש עם הטהור הזה, עם הילד הטהור החרדי, שמסביר לו על חיי עולם הבא, הוא נמס. הוא נמס. זה הנקודה. הנקודה, יש, ההבדל בין הילד החרדי לילד החילוני הוא דבר אחד. כמה תינופת הכנסת לו למוח? כמה פתיחות הכנסת לו בצורה לא מבוקרת? לא מבוקרת. זאת אומרת, בצורה כזאת שהילד פתוח לכל התינופת של העולם. עשו פעם אחת, באחד הפרסומות של אינטרנט רימון. אינטרנט רימון זה אינטרנט שעשו אותו עם חסימה, מומלץ, כמובן, כמה שפחות להשתמש באינטרנט, במיוחד בבית שיש בו ילדים, שחס ושלום הילדים לא יגיעו למקומות, ומי שבכל אופן צריך, ויש גישה לזה לילדים, שיעשו חסימה, חסימה גם טובה למבוגרים כמובן, ובאחד הפרסומות שהם עשו, הם עשו דוגמה, שאתה רואה ילד, שדופקים כל מיני אנשים מוזרים, אחד נראה רוצח, אחד נראה עבריין, וכולם באים ושואלים איפה הילד, באים המפנה אותם, כן, הילד בחדר, הילד בחדר, והם עולים לחדר שם, וכולם נכנסים לחדר, והאימא לא אכפת למה הם עושים. אז שם שואלים, הכתב כאילו, שואל ברעיון השיווקי שלו, השדרן, אומר בעצם, את כל זה לא היית מסכימה להכניס לחדר של הבן שלך. אז למה באינטרנט יש את כל זה ואת מסכימה? וכמה ילדים, כמה ילדים, תמימים, בכל מיני משחקים, הם מתכתבים עם כל מיני פדופילים, הם מתכתבים עם כל מיני חברים רעים, משתמשים בילדים לסחר בסמים. הוא מתכתב עם מישהו בטלגרם, והוא מעביר אותו מטלגרם לטלגרס, והילד כבר אומר לו, בוא רק תעביר את התיק מפה לפה, אני אביא לך 100 שקל, וזהו, צריך לשמור על הילדים. אם אתה לא תשמור על הילדים, אתה מועל בפיקדון. הילדים הם תמימים, הילדים הם תיאורים, ויש גם ניסיון כזה. אחד מהיוטיוברים עשה ניסיון כזה. הוא שיחק בפורטנייט, באיזה משחק של ילדים, העלה איזה ילד, והתחיל לשאול אותו כל מיני שאלות, והתחיל לשאול את הילד כל מיני שאלות, ומי שלא שומע אותי טוב בשידור הזה, יש לנו גם בדף של הרב אפרים כחלון, אפשר לעבור לדף ולשמוע, זה השיעור משודר בשתי מקומות. אז אותו יוטיובר הלך ועשה ניסיון, לדבר הזה, והעלה ילד במשחק הזה של פורטנייט, וביקש מהילד, צריך לקנות שם כל מיני נקודות, ואז אתה מקבל איזה נשק, איזה כל מיני דברים, קשור למשחק. הוא בא ונתן לילד כמה נקודות במתנה, שילם לו כמה דולרים, כמה שקלים, ואת כל זה הוא צילם והסריט, כדי לחשוף כמה ילדים מתפתים לכלום, בכלום. והוא אמר לו, אתה רוצה, אני אשלח לך 1,000 נקודות, שזה עולה כמה גרושים, 30 דולר, 20 דולר, תשלח לי את התמונה שלך ערום. הילד ככה הסתפק, וילד קטן, בן 7, 8, 9, והילד הסכים לשלוח, ורגע לפני שהוא שלח הוא עצר את הילד. ולמה הוא עושה את הניסיון הזה? כדי להראות לנו כהורים, כמה אנחנו צריכים לבוא ולשמור על הילד, על הילדים. אתם לא יודעים, יש כאלה קונים, הוא קונה לבן שלו לבר מצווה, טלפון, הכי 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 משוכלל שיש, הכי מודרני, אתה בעצם מביא לו את כל התינופת לראש, דווקא בגיל הנאורים, צריך לבוא ולשמור על הילדים. כמה שאתה יותר שומר על הילד, כמה שאתה יותר שומר על, על החומות, על החומות של התארה, של הנשמה, של הילד, ככה זה יותר ברכה. זה הנקודה, זה בסך הכל ההבדל בין ילד חרדי לילד חילוני. עוד יותר, שימו לב, כבוד להורים. האם בבתי ספר חילוניים מלמדים מה זה כבוד להורים? יש שיעור שמלמד על כיבוד הורים? לפי מה שידוע לי, לא. מתמטיקה, חשבון, דקדוק, מתמטיקה בכל סוגיה, 5 יחידות, 20 יחידות, חשבון בכל סוגיו, גם לאו דווקא במשהו שראוי להיקרא מתמטיקה, בכיתות נמוכות, בכיתות גבוהות, ומה הלאה? היסטוריה קצת, כמובן, לא של היהודים. לא ללמד אותם מה זה רבי עקיבא. לא ללמד אותם מי זה רבי שמעון בר יוחאי. ללמד אותם מי זה ברוסלי, ללמד אותם מי זה נפוליון, אבל פחות יהדות, יותר שטויות אחרות. כל הדברים הללו מגדלים ילד שבעצם הוא לא מקדיש רגע אחד מחשבה מה כן לשמור. למה לא באים ומלמדים את 10 הדיברות? 10 הדיברות, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, זה גם על פי החוקה העברית.
לא תענה ברעך את שקר, גם על פי החוק, החוק במדינת ישראל. אנוכי השם אלוקיך, זה גם מתאים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עבודה זרה, זה גם מתאים. אבל יש דיברה אחת שלא כל כך מסתדרת על פי החוק פה במדינת ישראל, על פי רוב העם. שמירת שבת. זכור את יום השבת לקדשו. זכור ושמור שצריך לשמור שבת. בגלל הדיברה הזאת לא מסתדר להם כל שאר עשרת הדיברות. כבד את אביך ואת אמך, אפילו זה הם לא מלמדים. למה? כי אם אתה מלמד כבד את אביך ואת אמך, תסתכל על מה כתוב בדיברה. מה כתוב עוד בדיברה אחר כך על שבת? זכור את יום השבת לקדשו. אם אתה מגיע בשם התורה, בשם התורה, שאני צריך לכבד את אבא ואמא, בסדר, בשם התורה גם צריך שבת. גם בשם התורה צריך לשמור את שאר מצוות התורה, ולאו דווקא עשרת הדיברות. אז הם הכניסו את עצמם למין פלונטר כזה, שמצד אחד אי אפשר לבוא ולדבר על שום הנהגה. למה אני צריך לכבד את אבא שלי? מי ביקש ממנו להביא אותי לעולם? אני אמרתי לו. הוא הביא את זה בשביל עצמו, הוא רצה. אני הייתי מעדיף לו לא. ככה, ילד חושב. למה אני צריך לכבד אותו? אז מה? הוא אומר לי משהו, אז מה? למה אני צריך לשמוע לו? מה, כי הוא מפרנס אותי? בסדר, שיפרנס אותי. הוא הביא אותי, הוא צריך לפרנס אותי. הם לא לומדים מה זה מושג של הכרת הטוב, לא לומדים מה זה מושג של מידות, מה זה מושג של מוסר, וזה חבל. לכן הם הכניסו את עצמם למין פלונטר, שאפילו כיבוד הורים לא יכולים ללמד, כי בעצם אם אתה תלמד בלי מקור, אז זה לא מחייב. ואם אתה תלמד עם מקור, אז צריך לדעת מה זה המקור. המקור הזה מחייב או לא מחייב? אם המקור הזה מחייב, אז נשמע עד הסוף. אם המקור הזה לא מחייב, אז לא נשמע כלום. ולצערנו, אנחנו רואים הורים שמתנהגים בצורה מוזרה מאוד. כל זמן שהילד שלהם, שימו לב, מסתובב עם בנות עד השעות הקטנות של הלילה, עם חברים רעים עד השעות הקטנות של הלילה, הולך לכל מיני מסיבות שהוא לא יודעים אפילו איפה הוא נמצא, שותקים. הילד פתאום בא ומגיע לך עם קוקו, אבל מתחת הקוקו יש קרחת, שותקים. הילד עושה עגילים בכל האוזן. הילד עושה עגילים בלשון, שותקים. עגילים בעיניים, עגילים בטבור, עגילים ברגליים, שותקים. הילד כבר נופל קצת לסמים, טיפה מדברים, אל תעשה... הילד הולך למרוץ אופנועים במדבר, סכנת נפשות, שותקים, מה נעשה, מה נעשה הילד ש... הילד הולך לשיעור תורה, פה פתאום, שלא יהיה לפנת, שהילד לא ישתגע, שהילד טטטטטטה, ולצערנו יש הורים שהורסים את הילדים שלנו. הורסים. הוא רואה את הילד שלו מתחזק, הורס את הילד. אתם יודעים למה? הרבה פעמים זה כי האבא מפחד על עצמו. האבא והאימא הם שטופים בתאוות, האבא פרוץ, האבא בהמה, האבא לא בא לו לשמור שבת, וגם אותו דבר האימא. והיא רואה איך הילד שלה, בן 13, שומר על עצמו, פתאום לא הולך לים מעורב. פתאום שומר שבת, הוא לא משחק במחשב בשבת. היא מפחדת שזה ישנה לה את החיים, והיא לא מוכנה, תן לי ליהנות. ואז, בתור הורים, מה מלמדים את הילד? תבדקו. הרי עד היום כל התינופת שלמדו אותם בבית הספר, מלמדים אותם נצרות, מלמדים אותם אסלאם. יש בית הספר שמלמדים את הילדים אסלאם בצורה נוראה, בצורה כזאת שאומרים לילד את המשפט, לא ילה אילה לה, אין אלוקים חוץ מאלוקים. זה משפט שכדי להתאסלם צריך להגיד אותו. ומוחמד הוא השליח שלו, ולפי האסלאם, אם אתה אומר את המשפט הזה פעמיים, לא ילה אילה לה, למוחמד רסול אללה, פעמיים אתה אומר את זה, אתה המוסלמי. והילד, הילד הקטן, בן 7, 8, 9, כששומע את זה, 10, 11, ששומע את זה, אומרים לו, תחזור על המשפט ותגיד את זה ותשנן, ותדע את המקום המקודש למוסלמים, ותדע את החגים של המוסלמים, למה? זה תרבות. אבל לדעת את התרבות היהודית, לדעת את החיים היהודיים, מי זה רבי עקיבא, מי זה רבי שמעון בר יוחאי, מי זה לפני כן, אברהם, יצחק, יעקב, מי הם השבעה רועים? משה רבנו, יציאת מצרים, זה לא, זה פחות. יש שיעורי תנ"ך, אבל בשיעורי תנ"ך צוחקים על מה שכתוב בתנ"ך. אומרים שהעולם, לפי התנ"ך, נברא בשישה ימים, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל הם לא אומרים אפילו הקדוש ברוך הוא. בראשית ברא אלוקים, אלוקים ברא את העולם, אבל לפי המדע הזה לא נכון, העולם נברא מעצמו, ביג בן, תיאוריית המפץ הגדול, התחלפות, כרומוזומים, פלטומזמות, כל מיני דברים וקשקושים, ומזה הגיע וכו' וכו'. מה זה גורם? זה גורם לילד שב-14, 15, 20 שנות לימוד, כמה שהוא שרד עד הזמן שהוא עזב את בית הספר, כי הרבה כאלה פשוט אין להם מה לבוא לבית הספר, וזה טוב שככה. לא טוב שהם מסתובבים ברחובות, אבל במקום ללמד אותם כפירה, שישבו בבית וישחקו,
הילד גורמים לו להכניס למוח שלו כל כך הרבה שטויות. כל כך הרבה שטויות, כל כך הרבה מחשבות, כל כך הרבה בלבולים, והכי פחות דברים טובים ביהדות. מתי באו ודיברו עם הילדים בבית הספר על המושג הזה, לא לפגוע בחבר? עד כדי כך שלא מזמן היה ילד שמרוב שפגעו בו, התאבד, ילד. מה יגידו? אבל גם אצל, אצל החרדים יש מריבות, אצל, נכון. גם אצל החרדים יש פגיעות, נכון. אבל שם לפחות מחנכים, שם לפחות מוקיעים את הנקודה הזאת ומלמדים, ויש כל הזמן מבצעים, מבצע כבוד החברים, מבצע אהבת חברים. ראיתם פעם באיזה תיכון, באיזה פאב סקול של גויים, ששם באים ושולחים באמריקה את הילדים שלהם, עושים מבצע כבוד החברים, לא לפגוע בחברים, אהבת חברים, מבצע, לא לדבר לשון הרע. דבר, הם לא יודעים מה זה. אם הם יעשו, המנהלים והמורים יעשו שם מבצע, לא לדבר לשון הרע, הם בעצמם יפלו. כי גם הם לא חונכו לכך. אבל פה מדברים על זהירות בשמירת לשון הרע, כבוד החברים, אהבת חברים, כיבוד הורים. הרב אורי זוהר, כשחזר בתשובה, הוא אמר, אני לא הבנתי כל כך מה זה חזרה בתשובה, אתם יודעים עד מתי? עד הרגע הזה שהוא החליט לשים את הילד בבית ספר דתי. זה גם היה לו מלחמה שלמה עד שאשתו הסכימה, וכשהוא שם את הבן שלו בבית ספר דתי, אחרי כמה ימים, הילד אוכל ארוחת ערב, הרב אורי זוהר, אז אורי זוהר נכנס למטבח, הילד קם. אורי זוהר יוצא, הילד יושב. הילד נכנס, אורי זוהר קם. אורי זוהר נכנס, הילד קם. אורי זוהר יוצא, הילד יושב. אומר לו, תגיד לי, מה, אני אתקפי תפוס? כל פעם שאני נכנס, אתה קופץ? אומר לו, אבא, למדנו היום בכיתה, שצריך לכבד את אבא. צריך לקום לכבוד אבא. כל פעם שאתה נכנס, אני קם לכבודך. אורי זוהר אומר, ברחתי מהמטבח. אתם יודעים למה ברחתי? התחלתי לבכות. פעם ראשונה שהרגשתי שאני אבא. פעם ראשונה, תגידו לי, מלמדים דבר כזה בבתי ספר חילונים? יש הצעה שעלתה במשרד החינוך לבוא ולחייב את כל הבתי ספרים החילוניים, שכשהמורה מגיעה או המורה מגיע בבוקר, כולם חייבים לקום לכבודו, כי על ידי זה זה יגרום משמעת, על ידי זה זה יגרום הערכה, על ידי זה זה יגרום יותר הקשבה בשיעורים. במקום לעשות מטוסים, במקום לצחוק על המורה, במקום לעשות כל מיני דברים, יותר הקשיבו, כי כשאתה מכבד מישהו, וכשאתה רואה שיש מישהו שיש לך ממנו יראת כבוד, אז אתה יותר מקבל ממנו. את כל הדברים הללו בכל בתי ספר מתחיל. כשהמנהל נכנס, כשהרב נכנס, כולם יודעים, קמים לכבודו, כולם יודעים שיש יראת כבוד. יש דברים שעוד טעונים שיפור, גם בציבור החרדי, אני אומר בוודאי, אנחנו לא מתכחשים לזה. אבל הגישה, הצורה של החינוך, ילד שיודע שיש בורא לעולם, ילד שיודע שכל דבר שהוא עושה, מישהו רואה אותו, ילד שחי בצורה כזאת שהוא מבין שהחיים פה הם חיים הרעיים, הם חיים הרעיים, וזה באמת, אתה מדבר עם הורים חילונים, אומרים, אני לא רוצה לדבר עם הילד על יום המוות, על גן עדן, על גיהנום, אז מה אתה כן רוצה? להראות לילד סרטים, סרטי אימה, ששם רואים איך רוצחים? הילד רוצה לראות. זה לא מפריע לך שהילד רואה. הרי אתה יודע שהוא שוטף את העיניים באינטרנט. אתה יודע שהוא נכנס לכל מיני אתרים שאתה אפילו לא יודע. זה לא כל כך מפריע לך, אתה מדמיין. איך זה אמא אחת אמרה לי? אני מאמינה וחושבת שהוא בסדר. מאמינה. את האמונה תשמרי למקום אחר, לא לילדים. אין אמונה בילדים. אין אמונה בילדים. שאדם לא יהיה טיפש, אדם שיודע שיש לילדים שלו גישה באינטרנט, אין ספק שהם נחשפים לדברים הכי מזעזעים. הכי מזעזעים. או לסרטים, הכי מזעזעים. אין ספק, לא משנה בין כמה הילד. רק מה? כשמגיע פתאום הנושא הזה של דת, של תורה, גן עדן, גיהנום, פתאום התורה, ההורה אומר, לא, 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 אני לא רוצה להפחיד את הילד. לא רוצה להפחיד את הילד. אמרתי פעם לאיזה אמא אחת, את דיברת פעם עם הבן שלך, יש לה ילד קטן, ילד בן שנה וחצי, שנתיים, ככה. תינוק, אמרתי לו, אמרת לו פעם אחת לא לרוץ לכביש? כן. והוא שמע לך? לא. מה עשית? כעסתי עליו, נתתי לו פליק, קטן. אמרתי לו, מסוכן, יכולה לבוא מכונית, שלא ירד לך דם. אמרתי לו, למה את מפחידה את הילד? למה את מפחידה את הילד? למה את אומרת לו שאם תבוא מכונית, תדרוס אותו, תמות? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אני לא רוצה שהוא יברח לכביש. אמרתי לו, בסדר, ילד בן שנתיים, מה הוא מבין? לא משנה, למה נתת לו מכה? כדי שפעם הבאה לא... זאת אומרת, את כן משתמשת בפחד באופן מסוים.
אנחנו פה לא משתמשים בפחד באופן מסוים כדי להחזיר בתשובה על ידי פחד. אנחנו מנסים להסביר שאתה לא תגיע לשם, שהילד לא ירוץ לכביש. ואת זה חייבים להסביר, ואם ילד לא ידע שלא רצים לכביש, הוא לא ידע את הסיבה למה, אז הוא ירוץ. למה? כי הכדור שלו ברח לשם. למה? כי בדיוק חבר שלו חצה. אתם מבינים? וזה ההבדל שבמקומות החרדיים, במקומות התורניים, מלמדים. ומה תגידו שאין כל כך מספיק חומר במקומות החרדיים? אתם יכולים ללכת לכל בית ספר תורני, מלמדים שם אנגלית, מלמדים שם חשבון, מלמדים שם מחשבים, מלמדים שם ספורט, מלמדים שם את כל הדברים שרוצים, רק בהפרדה בין בנים לבנות, בלי מתח מיני בין הצדדים, והכי חשוב, מלמדים עם כל מה שאתה יודע, אלוקים בתמונה. תכניס את אלוקים בתמונה, תכניס את הערכים לתמונה, תכניס את הקדושה לתמונה, את הכבוד להורים, ולכן אני לא מבין הורים. למה אתם רושמים את הילדים שלכם לבתי ספר חילוניים? אני לא מבין את המחשבה הזאת. בשביל מה? בשביל מה אתם שמים אותם במקומות האלה? בשביל מה? בבתי ספר יש סכינאים, יש סמים, יש בעיות של פריצות, נוראות, יש כפירה. בשביל מה? בגלל שזה קרוב לבית? בשביל מה? כמה אדם עושה השתדלות כדי להביא ילד לעולם, לפעמים שנים הוא צריך להביא, ואז שמביא ילד זורק אותו לכלבים. זה הגיוני? עד שאתה מביא ילד לעולם, גם אם לא לקח לך כל כך הרבה זמן, אלוקים ריחם עליך ונתן לך, למה אתה זורק אותו למקומות בעייתיים? ומי שבאמת רוצה להתרשם, כמו שאת לא תאכילי את הילד שלך, אוכל שאת לא יודעת אם יש בו רעל או לא, ככה גם אל תתני לילד שלך לראות דברים, לקרוא דברים, לרשום אותו לבית ספר שיש שם אולי רעלים, שמרעילים לו את הנשמה. מספיק עם כל הדברים הללו שאומרים הדתיים, פנאטים וכו' וכו', זה שטויות, זה אבסורד. אנחנו לא רוצים לעשות פה מדינת הלכה, רוצים לעשות טוב לכלל ישראל. שישמרו שבת, כי זה הדבר הכי טוב בעולם. אתה רוצה לבלות, תבלה ברגל. תבלה ברגל. אתה רוצה ללכת לים, תלך לים ברגל. למה לבוא ולהפוך את הדת למין מפלצת מפחידה? אתם יודעים למה? כי ככה הכניסו אותם האלה שרוצים לשלוט עליכם. אותם האלה שבעצם מנהיגים את המדינה על ידי התקשורת, על ידי השיטת חינוך שלהם, שניסו לחנך פה את עם ישראל, בצורה כזאת שעם ישראל הוא עם ככל הגויים בית ישראל, והם עדיין שולטים, תשימו לב, את השיח הציבורי. הם יכולים להחליט לך על מה תדבר ובמה תתעניין, על פי מהדורת החדשות שהם יבואו וידברו, מהדורת החדשות בשמונה. המוח שלך, המוח שלך מנווט ומנווטים על ידי מה שבתקשורת אומרים. והם לא רוצים פה שיהיו כאלה ששומרי תורה ומצוות. תראו כמה שומרי תורה ומצוות יצאו לחנך דור נפלא של חסד, של אהבת הזולת, של יראת שמיים, של קדושה, של טהרה. תיקחו דוגמה. הרב גרוסמן, הרב של מגדל העמק, זכה וקיבל פרס ישראל. הרב גרוסמן קיבל פרס ישראל על דאגה לחינוך, לילדים חלשים, למשפחות נזקקות, הפך את מגדל העמק למקום של תורה ויראת שמיים וקדושה, וסגר שם את עולם הפשע שהיה שם, ממש. הוא הרב גרוסמן עצמו. הוא אימץ עוד למעלה מ-10 ילדים, חוץ מכל הילדים שיש לו, והרב גרוסמן בעצמו, יהודי חם. האם אתה רוצה שהבן שלך יהיה כמו הרב גרוסמן? אני לא חושב שיש מישהו שיתנגד, אפילו לא יאיר לפיד. שכמובן, בחלוקות של המשפחות, גם יאיר לפיד הולך לחלק אצל הרב גרוסמן. יהודי אהוב לב, יהודי אוהב את כולם. יהודי שמקרב את הנוער, שהצליח, מה שאף אחד לא הצליח לעשות במגדל העמק. ואותו הרב גרוסמן הזה, אותו הרב גרוסמן, שעשה את הכל לא לשם קבלת שכר, והוא מכר את הדירה שלו, שהוא קיבל בתוך התן, בירושלים, כדי לסגור איזה בית פריצות שהיה שם, של בנות ישראל שהיו הולכות עם ערבים. ואותו הרב גרוסמן, שהגיע בתוך התן צעיר, לשם, והיה צריך למכור את הדירה שלו, כדי לשלם לאיזה איש עולם תחתון, כדי שבנות ישראל, שהיה לו עסק של פריצות, שבנות ישראל לא הלכו עם ערבים, היום ברוך השם הקדוש ברוך הוא הרחיב את גבולו. אז יש לך אפשרות שהבן שלך יצא הרב גרוסמן. יש לך אפשרות שהבן שלך יצא אדם עם נשמה, שאכפת לו מאחרים. אז למה לשלוח אותו למקומות ולמוסדות, ששם לא מחנכים רק על אגו, על כסף,
על כבוד, כמה שיותר חזק, כמה שיותר בריון, כמה שיותר תעמוד על שלך, אתה לא פרייר, אל תהיה מסכן, צפצף על העולם, זרוק את כולם למים, אתה תהיה הבוס של עצמך, אתה תדאג לעצמך, אני ואני ואני ואין אפסיות. וצערנו, הורים לא מבינים את זה. הורים לא מבינים את הנקודה הזאת, שבמקומות האלה שאתה שולח את הבן שלך, או את הבת שלך, אתה מעמיד אותם בסכנה. אתה מעמיד אותם בסכנה. הבת שלך, אתה שולח אותה לכיתה, עם 15, 20, 30 בנים, שמסתכלים כל רגע על הגוף שלה, מכל מיני סיבות שהם. כמה תקיפות מיניות עוברים? מה יגיד לך, גם בציבור החרדי יש. נכון? אני לא מכחיש. אבל מבחינת אחוזים, זה אפילו לא אחוז ממה שיש בציבור החילוני. חוץ מזה, בציבור החרדי נלחמים בזה, מקיעים את זה, יודעים שאין כזה דבר שיש לזה אישור. זה כמו בדיוק הטענה שהערבים באו וטענו, כמו שיש טרוריסטים ערבים, יש גם טרוריסטים יהודים, דין אחד שווה להם, ואם אתם רוצים לבוא ולגזור גזר דין מוות על טרוריסטים ערבים, ככה גם חס ושלום על טרוריסטים יהודים. מה התשובה? מה התשובה לזה? התשובה היא פשוטה. כשיש לך טרוריזם ערבי, אנחנו רוצים להקיע ולהקיע את האפשרות הזאת מתוך החברה הערבית. כי שם בחברה הערבית הם עושים הכל לכבד ולעשות אותם שהידים ולעשות אותם מכובדים ומקבלים מזכורות וכל חודש הבעל יושב בכלא הם מקבלים שם $1,000. אז הם מעודדים את זה. כדי לשבור את העידוד הזה צריך מלחמה חזקה. אבל פה, הפוך, המדינה, החברה, כולם מקיים את האפשרות, אם אחד בודד בא לעשות משהו על דעת עצמו, אין מה להילחם איתו, אף אחד לא ירצה כל כך לחכות אותו. היה פעם, סיפרו, שהיה פעם הגיע לרב עובדיה, איזה אחד מנוער הגבעות, הוא אמר לרב עובדיה שהוא מוכן ללכת לעשות איזה פיגוע המוני, להרוג מלא מחבלים, שרק שהרב עובדיה יבטיח לו עולם הבא. עובדיה אמר, אתה משוגע, תלך מפה. מה זה השיגרון הזה? מה זה השיגרון הזה? מה, אתה משוגע? זה לא הדרך שלנו, לבוא להרוג ערבים סתם, פשוט מה? זה לא הדרך שלנו. זה לא הדרך של התורה. זה לא המלאק. הבא להורגך, שכם להורגו, מצווה להרוג, בוודאי. אבל סתם לבוא, זה לא הדרך. אבל הנקודה היא, זה בדיוק הנקודה גם שבציבור החילוני ובציבור החרדי. שמה לא מראים ומדברים ולא מקיעים את האפשרות. בסדר, יודעים, בנים, בנות, כולם ביחד, תיגע, לא תיגע, תעשה, לא תעשה. באיזשהו גיל מסוים כבר מתחילים להגיד, או, זה מסוכן, זה יכול להגיע לידי תקלות, ופתאום בן אדם הזה, ובלי סוף נשים פתאום מספרות את כל מה שהם עברו. תקפות מיניות וכו' וכו'. אבל לא באים ואומרים לבן אדם, אתה יודע, אסור לך לעשות. כי מה? למה אסור לי לעשות? למה אסור לי לעשות? זה בדיוק אותה שאלה שאורי זוהר שאל פעם את אשתו, שהם היו חילונים, והוא הלך למסיבה, וגנב פסלון מהבית של החבר שהוא הלך. הוא אמר, למה לא לקחת ממנו? מה הבעיה? זה אומר, מה זאת אומרת? למה לא? זה שלו. בסדר, עכשיו זה שלי. הוא טרח על זה, הוא קנה. בסדר, אז מה הוא טרח וקנה? מה אכפת לי, מה אכפת לי ממנו? למה שאני לא אקח את מה ששייך לו? למה לא? זה לא חסר לו. הוא מיליונר. לי, אין לי. למה שאני לא אקח? הסבר הגיוני, למה לא? מה תגיד? כי אתה לא רוצה גם שיגנבו ממך? אז מה? אבל כן גונבים. אז מה אכפת לי הרצון? הוא אמר, בלי התשובה התורנית שיש בורא לעולם, שיש מצווה, שאתה חייב לעשות את מה שהוא אומר, אין הסבר. למה לא? למה לא? כמו בעולם החי, אלו שמאמינים בתיאוריה דרווין, הטיפשית, שהעולם נוצר שהאדם נוצר מהקוף, אז אנחנו בעצם קופים מפותחים. אז אולי נחזור טיפה אחורה בזמן, ונחזור נהיה כמו קופים. קוף גונב, קוף רוצח, קוף שודד, קוף אונס. אז אם אנחנו קופים מפותחים, אז עזוב אותי. למה בית כלא, למה מערך משפט, תן לי עוד קוף. כמו השבטים האפריקאים, חיים בלי בגדים, בצורה ממש כמו קופים. אלא מה, אתה מבין שאתה לא קוף. אז אם אתה מבין שאתה לא קוף, מה יהפוך אותך ללא קוף? מה ישנה לך? מה ירסן את הקופיות שבך? את הבהמיות שבך? אם לא תורה, ואם לא ספר של מחוקק, שמלמד אותך איך לרסן את הקופיות שבך. אבל אם אתה לא תרסן, אז גם אם אתה תהיה זקן, אתה תישאר קוף.
גם אם אתה תהיה פרופסור, אתה תישאר קוף, עם אותם תאוות, עם אותם טבעים, ואפילו אם אתה תהיה נשיא, או ראש ממשלה, אותם טבעים שהיו לך, כשהיית צעיר, הם יגדלו איתך אם אתה לא תרסן אותם, וכדי לרסן אותם צריך רק לדעת את התוכנה, איך לרסן את התוכנה המורכבת הזאת שנקראת אדם, איך לנטרל את החייתיות שבך. אתם מבינים? זה הנקודה, זה הרעיון. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לבוא ולהתקדש ולהיטהר. שמרו על חינוך ילדיכם, תשמרו על החיים של הילדים שלכם שכל כך יקרים, תשמרו על החיים שלהם, גם הגשמיים, גם הרוחניים. אל תהפכו את הילדים שלכם למין ספוק הזה שקולט כל כך הרבה דברים רעים. לא בשביל זה הבאתם ילדים לעולם. תשמרו על הילדים התאורים. ואם בכל אופן אתם רוצים לבוא ולעשות סיבוב במוסדות חרדים, במוסדות אורניים, תבואו ותראו שזה בכלל לא מפחיד. אתם תופתעו לטובה. אני מקווה שתבואו ותעבירו את הילדים שלכם. אפשר לפנות ללב לאחים שמפנים למקומות כאלה. המספר טלפון של לב לאחים זה 1-800-550-300. אני לא עובד עם לב לאחים, אני לא מקבל מזה מזכורת. נטו אני רוצה שהילדים שלכם יגדלו בדרך טובה, בדרך של תורה, בדרך שהמתכנת מעיד שזאת הדרך הטובה, הדרך הטובה ביותר לבוא ולגדול, הדרך הטובה ביותר לבוא ולשנות ולרסן את החייתיות שבך ולהפך לאדם. עיר פרא אדם יוולד, אדם נולד כמו חיה. להפוך לאדם זה תהליך של 70, 80, 90 ואפילו 100 שנה. בעוד שלב, ועוד דבר, בעוד דבר. ואיך אתה יודע שזה עובד? כי תראה את אותם האלה שהתמודדו. אותם האלה שכבר הגיעו לדרגה הזאת. אותם גדולי ישראל שבאו ונהפכו לאדם השלם על ידי התורה, על ידי המוסר, על ידי המצוות, וחרדו, חרדו על פגיעה של הזולת. תראה את חזל כמה הם באים ומדברים על בן אדם לחברו, עד כדי כך שאדם עדיף לו שיקפוץ לכבשן האש ויסרף ולא יפגע בחבר שלו. מלמדים את זה בבתי ספר חילונים? עד כדי כך, אפילו על פגיעה. תבינו כמה החיים והחינוך שמלמדים שם בבתי ספר החילוני הוא חסר. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולם, שיזכו לרוות נחת מכל יוצא חלציהם, יזכו לרוות נחת מכל ילדיהם, אבל נחת יהודית, לא נחת גויית. לא, אין טעם שהבן יצא פרופסור אבל יהיה חיה. אין טעם שהבן יצא עורך דין אבל יתנהג כמו בהמה. אין טעם שהבן יהיה נשיא אבל יסיים את החיים בכלא בגלל כל סיבה שהיא, כי הוא עבר על החוק. צריך לשמור על החוק היהודי קודם כל, וגם כמובן על החוק של המדינה. אבל אם אתה לא תשמור את החוק היהודי, אז גם החוק של המדינה לא יעזור. כי החוק של המדינה, אתה בסך הכל אומר, צריך לא להתאפס. אבל בחוק היהודי זה באמת לחנך את עצמך. כי אין כזה דבר לא להתאפס. לכו לפי העצות שאמרנו, לפי ספר הספרים של המחוקק הראשי, ותרבו נחת מכל יוצא חלציכם. תודה רבה, תפיצו את השיעור ובשורות טובות.